אתם מאזינים לרדיו כל החיות. הייתם עדים להתעללות בבעל חיים? ראיתם בעל חיים פצוע או עזוב? הקו האדום של רדיו כל החיות 053-426-2621, כי אנחנו כאן בשבילם. לרדיו כל החיות ניתן להאזין גם באתר ויגן פרנדלי www.vegan-friendly.co.il. נו, הסימן עם התות. האם חשבת על זה פעם, שאם אתה אוכל בשר באופן קבוע, רוב הסיכויים שבמהלך חייך תאכל 4 פרות שלמות, 1,000 תרנגולות, 30 כבשים, 45 תרנגולי הודו ואלפי דגים, ו35 תרנגולות מטילות יטילו את כל חייהן כדי להטיל בעבורך ביצים. כן, וגם פרה חולבת אחת תעשה את אותו דבר. כדי לייצר כמויות כל כך גדולות של בשר לאוכלוסייה גדלה ומתרחבת, צריך לגדל יותר ויותר בעלי חיים. רבים מהם כלואים יחד במבנים צפופים. היום הראשון הוא הכי קשה. להתנתק מכל מה שאתה רגיל אליו, להגיד שלום לחיים הקודמים שלך. אבל אז אתה מכיר אנשים חדשים שהגיעו מאותה סיבה כמוך. חבר'ה שהולכים עם האמת שלהם עד הסוף. פייר, יש גם נקודות משבר. לפעמים בא לך פשוט לחזור לקומפורט זון שלך. דווקא בגלל זה, אתה כל הזמן מזכיר לעצמך למה אתה פה, ולמה ממש חשוב שתישאר. מגיע השלב הזה שאתה כבר ממש בעניין. שמבחינתך שום דבר כבר לא ידיח אותך. איזה כיף! אתה כבר 22 יום טבעוני. אני מזמינה אתכם להצטרף לאתגר 22. הדרך הקלה לעבור לאורח חיים מוסרי ובריא. מהבית, דרך הפייסבוק. ועם ליווי של דיאטנית קלינית. אז בואו, עכשיו זה הזמן. אתגר 22. מתחילים טבעונות. ביחד! מוכן לחיות במדינה בלי כבוד? מוכנה לחיות במדינה בלי חמלה? מוכן לחיות במדינה חולה? מדינה שמוחקת בני אדם? במדינה שפוגעת בחלשים יותר ויותר? רדיו כל החיות לוקח חלק במאבק במשלוחים החיים. עזרו לנו לעצור את הצער שנגרם לאלפי עגלים וטלאים מדי יום. הצטרפו כבר עכשיו לדף הפייסבוק ישראל נגד משלוחים חיים, וייצרו את המשלוחים החיים. מוגש באהבה מרדיו כל החיות. ואני ראיתי ברוש שניצב בתוך שדה מול פני השמש, בחמסי בקרה אל מול פני השערה. על צידו נטה הברוש, לא נשבר את צמרתו הרכין עד 10, והנה מול הים קם הברוש ירוק ורם. הנה ברוש לבדו מול אש במים, הנה ברוש לבדו עד השמיים. ברוש לבדו איתן, לו רק ניתן ואלמד את דרכו של עץ אחד. ואני כמו תינוק שנשבר ולא יכול מול פני השמש, בחמסי בקרה אל מול פני השערה.
יש במים, הנה ראש לבדו עד השמיים, ראש לבדו איתן, לו רק ניתן ללמוד את דרכו של עץ אחד. עכשיו ברדיו כל החיות, בן הארצי. איך פותחים תוכנית כזאת? טוב, נגיד שלום לכם, קודם כל נגיד תודה רבה לטל ורב, איתי ברג, בלהגיע לעריכה המוזיקלית. לי קוראים בן הארצי, רדיו כל החיות למען בעלי החיים. בואו נביא לכם את הסיפור הבא. איתנו כאן באולפן מתארחת אורחת של כבוד, בעיניי לפחות, כשאני הייתי בשש, עוד הייתי עושה על האש. שם ישמור. אז ממש ככה, איתנו כאן באולפן אנבל זמיר, ממובילות מאבק הקופים. יש להזכיר שהמאבק היה להפסקת הסחר בנישואים, והוא צלח. הוא התחיל כבר בפברואר 2012, ובינואר 2015 הוא ראה אור, והוא נכנס לתוקף למעשה. קודם כל נגיד שלום שלום, אנבל זמיר איתנו כאן באולפן, מה שלומך יקירתי? שלום בן, שלומך? שלומי טוב. יפה. אין תלונות. קודם כל, וואו, על המון דברים אנחנו הולכים לדבר. לפני שאנחנו נתחיל, קודם כל בואי תסבירי לנו, לעזאזל, על מה מדובר? מהו מאבק הקופים? על מה היה המאבק? כאלה שלא מכירים. מאבק הקופים, אנחנו קמנו כמאבק אזרחי. אוקיי. לא עמותה, לא אגודה, פשוט אזרחים שהתאגדו מדם ליבם להצלת קופי חוות מזור ולהפסקת הסחר בקופים לנישואים בישראל. יפה. חוות מזור בעצם הייתה קיימת מעל 20 שנה, והיא סחרה באלפי קופים לצורכי נישואים. זו חווה בעצם שהיא עסק מסחרי, פרטי לכל דבר. סחרו בקופים האלו בצורה מאוד אכזרית, משלב הבאת הקופים, הציד האכזרי מהאימא אוריציוס, ניצודו מאות קופות. אני אשאל אותך אחר כך על מאוריציוס באופן אישי, כי טוב, אנחנו נגיע לזה. אוקיי, תמשיכי. הקופות בעצם ניצודו, הובאו לכאן, כאן הן הגיעו לחוות מזור. בעיקר נקבות, נכון? בעיקר נקבות כדי להרביע ולהרביע ולהרביע ולייצר מה שבעלי החווה היו מגדירים סחורה, ועבורנו כל קוף הוא נשמה. כן. והוא לב. ופשוט במשך שנים החווה הזאת סחרה כמעט באין מפריע באלפי קופים. כמו שאמרתי, שיובאו, כאן הורבעו בכפייה. התינוקות היו נסחרים, מיוצאים למעבדות רעילות, מעבדות מסחר. בוא נזכיר שנייה, ניכנס לזה עוד מעט. מה זה קצת רעילות אני רוצה להסביר, ואני רוצה גם לדעת מה זה מסחר, אבל אנחנו נדבר על זה. אוקיי, בעצם יובאו לארץ למטרות האלו דאז. אוקיי. בעצם כל הניסוי להביא את בעלי החיים, בעצם לקנות אותם לארץ בעצם ולהביא אותם לארץ, זה משהו שלא היה בחוק, היה אפשר כאילו. אז ב-2012 הייתי יכול להביא בעל חיים לצורך מסחר. היית יכול לייבא ולייצא. כן. אני כרגע לא עוסקת בבעל חיים ככלל, אלא בקופים האלו. בקופים, כן, כן. הקופים האלו, אגב, גם במסגרת יש אמנה בינלאומית שמסדירה את הסחר בחיות בר בעולם, וגם בישראל הייתה מדיניות מסוימת שהייתה אמורה להגביל את חוות מזור לסחר רק למטרות רפואיות מצילות חיים. זו מדיניות שניסה השר ארדן בשנת 2011 כן. להתקין. לצערנו חוות מזור היא וחוקים ומדיניות ותקנות הרבה פעמים לא הלכו יד ביד, והקופים האלו המשיכו להיסחר למעבדות שונות מבלי להוכיח כלל את המטרות שלשמן הן נסחרו, וכאן אנחנו גם נכנסנו לתמונה. חשוב לי רק לציין משהו. בבקשה. המאבק מול חוות מזור של פעילים וארגונים נמשך כבר שנים. זאת אומרת, במשך שנים היו... עוד הרבה לפני 2015. הרבה לפני 2012, אבל... ובאמת כל הכבוד לכל הארגונים ולכל הפעילים שלקחו חלק בפעילות הכל כך חשובה הזאת, במאבק הכל כך חשוב הזה. מיד נדבר על המאבק עצמו וגם על מה קרה במאבק, אבל אני רוצה שוב קצת לבאר את העניין. בואי תסבירי לנו בבקשה, שאנחנו אומרים רעילות, למה אנחנו מתכוונים? תראה, אני הייתי הולכת על הפוך.
והאם נגיד ההגדרה, אם בכלל קיים דבר כזה, אנחנו יכולים להיות חלוקים, אבל זה לא נושא השיחה היום, אם החווה הוגבלה בשלב מסוים לסחור בקופים רק אם יוכח שהם למטרות רפואיות מצילות חיים, הרי שבפועל הקופים האלו נסחרו למעבדות רעילות, משמע מעבדות שעובדות עם חברות מסחריות למטרות שונות, למטרות בצע כסף, לממון, ולא... כאן בישראל עסקים ישראלים כביכול? לא, הקופים ניצודו, זה דבר חשוב. ישראל שימשה כדלת מסתובבת, ממש כך. צדים ממאוריציוס, מרביעים לעבות את הסחורה. כאן בישראל, ואז שולחים אותם. ואז יש שפע של סחורה לייצא החוצה. אוקיי. למעבדות. הייתה מעבדת SNBL, שזו מעבדת רעילות שהיא בעצם זכתה לגינוי עולמי על כל מיני עבירות שנעשו שם, והתאכזרות לבעלי חיים. וכל מיני דברים שנעשו שם שלא כחוק. וזאת הייתה לקוחה מאוד מאוד רציפה לאורך שנים של חוות מזור, וזו בושה גדולה וכתם גדול. עזוב את הנושא הזה של סחר בקופים, שהוא כתם לכל דבר בעניין, אבל גם... את חושבת שהמודעות עלתה ב-2012 במאבק? כי אני לא חושב שהיה מודעות לעניין. היו ניסויים בשנות ה-80 לעשות שינוי בכל העניין של צער בקופים. אני זוכר, היה מאבק עולמי מאוד גדול. Save the Monkeys, זה היה אחד הפסטיבלים הגדולים שהיו ב-1987. אבל ב-2012, עוד פעם, אני מתבלבל בין 2015, ששם בעצם צלח המאבק, לבין 2012, ששם בעצם הייתם לא בתחילתו של המאבק, אבל כן אפשר להגיד בעיצומו שבו בעצם העם מבין את הרעיון. תראה, אנחנו קמנו ב-2012 עם מטרה אחת, שינוי התקנות. אנחנו הבנו שללא החוק, הקופים האלה לא יוצלו לעולם. הבנתם, אבל מה אתם רוצים לשנות? זה לא היה גדול מדי עליכם? האמת, זה נראה גדול, אבל עצם זה שאני פה מדברת איתך... כן, אני שמח שזה גם צלח. אגב, זה צלח. מה היה בעצם התקנה שהצלחנו להביא? הצלחנו לעצור את הסחר בקופים למטרות נישואים בישראל, דבר שלא היה קודם. אוקיי. הצלחנו להביא בעצם, המאבק שלנו, זה חשוב לי לציין, הוא התרכז במספר זירות. הזירה המשפטית, הזירה התחקירית והזירה הציבורית. כן. מבחינה ציבורית, אני לא צריכה לספר, כולם ראו מה היה באותן 3 שנים שבהם פעלנו, אנחנו במובן החיובי ירינו לכל הכיוונים, אם זה לחץ אדיר שהופעל על השר להגנת הסביבה, אם זה פעילות מול היועץ המשפטי לממשלה. דאז היה ארדן, נכון? דאז היה ארדן. גלעד ארדן היה שר... עשינו הפגנות ומחאות וצעדות. לא הנחנו לרגע, אנחנו ידענו שזה מאבק עיקש, וככל שאנחנו נלך איתו עד הסוף, כמו שראוי וצריך, ככה נוכל להשיג. כמה זמן לקח לכם עד שהשר להגנת הסביבה, גלעד ארדן, באמת התייחס אליכם ברצינות? זה מצחיק, תוך חודש. ברגע שעליתי מולו לאימות בגלי צהל שבישר על הפגנה קרבה, השר הקשיב. הוא ידע את הנתונים לפני? הוא ידע אותם או שהוא היה צריך לעשות שיעורי בית כי הוא בכלל לא ידע על מה הולך עם קופים בכלל? שאלה, אני רוצה לדעת כבן אדם, לא כשר. אני אגיד לך מה, ארדן לא יאהב את התשובה שלי. בבקשה. השר ידע. השר ידע. השר ידע, הוא עברו אליו חומרים, הוא עברו אליו נתונים, הוא עברו אליו הוכחות. לא נעשה דבר במשך תקופה של כמעט 2 מיום הגשת החומרים. אנחנו יכולים לראות שינוי משמעותי כרגע בכלל, בכל העניין הזה של משרד להגנת הסביבה. אני רואה היום המון פעילויות שדווקא כן באות לקראת. תראה, אני יכולה להגיד, ובקטע הזה מאוד לפרגן למשרד להגנת הסביבה, שאכן נעשים שינויים ויש קשב. עכשיו יש תקציב של 50 מיליון למועצות המקומיות, ואני מקווה מאוד שבעוד 30 יום הם יקבלו את הכסף, והם יוכלו גם לעשות פעילויות ולשנות ממש סיסטמציה. ואמן וימשך וידבק בכל המאבקים, שנצטרך פחות מאבקים ויותר תוצאות. תראי, כמה שיותר נחת לבעלי החיים, נחת לבני אדם. אני חושב שברגע שאנחנו יוצרים רוע ואנחנו פוגעים באחר, זה לא הקיץ' הזה שזה חוזר אלינו. באופן חד וחלק אנחנו פשוט פוגעים, והפגיעה הזאת היא בסופו של דבר אנחנו חלק ממנה. טוב, דיברנו על סחר בקופים. היום אני יכול לקנות מחול בעל חיים שנקרא קוף ולהביא אותו לארץ? לצערי, אם אתה מעבדה של אחת האוניברסיטאות שעושות ניסויים בקופים, אתה יכול. ואני יכול למכור קוף מכאן לחול? לא. לא, זה החוק החדש. איסור סחר בקופים לניסויים, זה בדיוק מה שהמאבק... אבל זה לא ניסוי, אני רוצה למכור אותו לחבר שלי בווירג'יניה. אני יכול למכור... אתה נוגע בנקודה... קוף, אני יכול להוציא קוף מהארץ? אז זהו, שקודם כל כן. אז אם כן, אז מה אני אעשה באמת? כי אם אני יכול להעביר קוף, אז במקום להעביר 17 קופים, אני אעביר קוף.
אני רוצה לגלות לך שאנחנו מעולם לא היינו תמימים באשר ליכולת של חוות מזור לסחור גם כשאסור. יכול להיות שעכשיו יכולים למכור קופים משם? אנחנו נמצאים כרגע, והתשובה שלי צריכה להיות מאוד זהירה. ככה, קודם כל אני רוצה להסביר שכרגע חלק מהקופים, אותן ילידות טבע, שבהן אסור לסחור בתכלית האיסור הרבה לפני ינואר 2015, הן הועברו בקבוצות בצורה מאוד אחראית ומוסדרת לפארק הקופים הנפלא בבן שמן. אוי, הייתי שם, תכף נדבר עליו גם. נדבר עליו, על הפארק המקסים והמהמם, שהוא כולו עבודת קודש לשיקום קופים, ואותן קופות בטוחות מכל רע, אנחנו שמחים שהן שם, ביקרנו אותן, יש קבוצת התגייסות שמתנדבת למען הקופים האלה. יש שם משרד של וטרינרים, יש שם רופאים, יש שם טיפול של אוכל, יש שם מתנדבים. נכון. יש שם את גיא, ויש שם את גלי שם. תמר פרדמן, שהיא מנהלת הפארק, היא פשוט ראויה לכל שבח, וכל הצוות, צוות אמיתי. הצוות, כן. את הקטנים במערכת אני מכיר, ואני חייב להגיד שאני הייתי שם, שאתה רואה את הכפות ידיים של הקופים, את הרגליים, שאתה רואה את העיניים, את תווי הפנים, את האינטליגנציה, את הרגישות, את הפחד, את השמחה, את השובבות. אתה לא יכול להישאר אדיש. אלו אנשים קטנים. אלו ילדונים קטנים, צעירים, חמודים, מקסימים. זה מה שהם. בעלי חיים, ולחשוב שמישהו שלח לי מייל, זה שהראיתי לך, ששלחו לי מייל בעצם שמראה ניסוי בבעלי חיים בארצות הברית. בארצות הברית זה כאילו מאוד מפחיד. עכשיו, אני שואל, כאילו, אם המתוקים הקטנים האלה, כאילו, נולדים כאן בישראל, והם קופים ישראלים, וחס ושלום שולחים אותם למעבדות בחו"ל, זה רע מאוד. נכון. זה כואב מאוד. זה קרה במשך שנים, אלפי קופים נסחרו למקומות שהם גיהנום, הרי במעבדות הניסויים זה גורל מר ממוות. התאכזרות, התעללות, לא תמיד בהתאם לחוק, בלי פיקוח, זה דבר שהוא לא סוד. חשוב לי רק להחזיר אותנו לעניין הקופים, שהרבה שואלים אותנו, את הצוות, מה קורה עכשיו? הדברים קצת מעורפלים. גם אני שואל, מה קורה עכשיו? בוא נענה על זה. כמו שאמרתי, חלק מהקופים כבר הועברו לפארק הקופים, ששמו הולך לפניו. זה ביער בן שמן. זה ביער בן שמן. שאפשר לבקר שם, זה שקוף, וזה פתוח, אין קירות. הקופים עצמם הם נמצאים במתחם שיקום, ולא כל כך אפשר לבקר אותם באופן חופשי, לטובתם. זאת אומרת, כן, אבל אפשר לראות אותם ולהסתכל. אפשר להגיע בכלל לפארק ולפרגן לו, נכון. אני אחר כך גם אתן את הפרטים. הוא בעצם במתכונת שקיפות מלאה, זאת אומרת, הוא לא מסתיר שום דבר, הוא נותן את היכולת לכולם לבוא ולראות, בשונה מחוות אחרות. נכון, לגמרי, מפארקים אחרים. עכשיו, חלק מהקופים, מאות קופים נוספים, עדיין כלואים בחוות מזור, ובקטע הזה אני רוצה לעשות סדר. זה לא נכון, חד משמעית, שחוות מזור נסגרה. לראיה, קופים עדיין כלואים בתוך הכלובים בחוות מזור. הדבר היחיד שהשתנה הוא שחוות מזור לא רשאית יותר לסחור בקופים על פי חוק, ושהקופים נפדו על ידי מיליונר אמריקאי ונמצאים כרגע בכלובים של החווה, אבל בחזקת חברה שנקראת שמורת הקופים. נכון. ורק כשהחברה הזאת תאות להגיע לכל הסיכומים וההסדרים והעניינים והבירוקרטיה, ומבחינת המדינה יעשה הצעד שאנחנו כל כך שואפים אליו, כל הקופים בעצם יועברו ממתחם חוות מזור לפארק הקופים בבן שמן, ואז אנחנו נדע שאנחנו יכולים ללכת הביתה. כי המאבק אומנם הסתיים בצד הארי שלו, בחלק הארי שלו. מטרת המאבק הייתה בעצם להעביר את כל הקופים לבית שהוא בית חופש. כן. מקום מבטחים. הבנתי. אז אנחנו באמת נבקש מחוות הקופים להגיע אלינו לאולפן ולדבר איתנו, ובאמת להגיע להסכם נבון וחכם. למה אתם צריכים את זה על הראש? תשחררו אותם. הם כבר זה כאילו לא על הראש שלהם. זה כבר תחת ראשם של חברת שמורת הקופים. תראי, אבל אני לא מבין, אין כבר כאילו רווח מזה. בוא נדבר עכשיו רגע אנליסט. אין מזה רווח כלכלי כרגע להחזיק את הקופים האלו, כי אתה לא יכול למכור אותם לניסויים. להחזיק אותם זה המון כסף. יש מקום שעושה את זה באהבה. יש מקום ממש טוב בשביל קופים. נכון. תשחררו, תראה, אנחנו יודעים, ממה שאני יודעת מהמידע שאצלי קיים, שבאמת זאת הכוונה להעביר את כל הקופים לפארק הקופים. למה זה מתעכב? אני חושבת שזה הרבה עניין בירוקרטי, ועד לא מזמן לא היה בוודאות, כנראה לא התקבלה ההחלטה באמת להעביר אותם לפארק, אבל עכשיו עם המידע שבידי הוא נכון. אפשר לבקר שם? אני יכול ללכת לבקר שם? אם אני רוצה כאדם, כן. לנו לא נתנו. מאז שהקופים... ביער בן שמן?
לא, ביער בן שמן כן. בחוות מזור? בחוות מזור זה קצת... לא נראה לי שאם אני אגיד שלום, קוראים לי בן מרדיו כל החיות, אני רוצה לבוא לבקר, ללטף את הקופים, לראות אותכם, להכיר את הצוות, אני רוצה להזמין אתכם לאולפן, אני רוצה לעשות גישור, אני רוצה לדבר, אני אולי... אתה יודע, זה לא פוליטיקלי קורקט, אבל אני יודעת מה. תירגע חמוד, הכל בסדר, הנה, אנחנו מיד מעבירים את כל הקופים בלי שום קשר, כי זה התאריך. חיכינו ל-2016 שהגיע תקציב כדי להעביר אותם. יכול להיות גם. בן, אנחנו במעקב על החווה, אז אם אתה רוצה פרטים מה קורה שם באמת, אפשר לתת לך אותם לפנים משורת הדין בתום התוכנית. אני אשמח. אנחנו גם נדבר עוד מעט עם ספיר אסי, שהיא זמרת מצוינת, נהדרת, שהיא שרה בשיר חדש, שהוא אקטיביסטי מאוד, אני מאוד מתרגש, אני אגיד לך את האמת, כי גרי יורובסקי הוא שותף שמה בלהיט הזה, וקוראים לו How Lord. עכשיו, או אם תרצי, או לורד. אני פשוט משנה אותו כל הזמן, כי המשמעות היא בעצם, תקשיבי למילים, אני חושב, ואת תביני את הכל. מיד אנחנו נתקשר גם לספיר אסי, ונדבר איתה. את יודעת מה? בוא נעשה את זה בלייב. היא מאוד התרגשת, דרך אגב, שאת נמצאת כאן ומדברת על קופים, ובכלל על חופש, על פרידום. כי השיר הזה מדבר על פרידום למעשה. אנחנו בעד חופש לכל מי. אז זהו, אז אנחנו מיד נדבר עם ספיר אסי. אנחנו גם רוצים לדבר עם בחורה בוא נדבר על המאבק קצת. אני רוצה לדבר עם דנה גם, אבל בואי נסביר שנייה, טיפה, דנה תדבר איתי תכף. היא השיגה לי מישהי מהמאבק מדהימה, שאת מכירה אותה ממש טוב. אוקיי? שאם אני לא טועה, שתיכם עשיתם סופר דיאטה שם במאבק, לא אכלתם, לא שתיתם, היה איזושהי שביתת רעב כזאת. היו שתי שביתות רעב. נכון? ורזיתם? יצא לכם? אני רזיתי, היא קצת אין לה מאיפה להרזות. אין לה מאיפה להרזות, אוקיי, הבנתי. טוב, אז מיד אנחנו נדבר על המאבק עצמו, מאבק שהיה ב-2012, והוא נמשך לאורך 4 ומשהו שנים. זאת אומרת, הוא נמשך כאילו כמעט 4 ומשהו שנים, ואז היה ממש שמחה גדולה. זה היה בתקשורת, שבעצם היה חוק. ששונו התקנות. בוא נראה, יכול להיות שיש לי אותו, גם להשמיע לכם אותו, כי אני דאגתי שיהיה לי, אז אנחנו גם נשמיע. כן, מה רצית להגיד? רציתי להגיד שבדרכנו אנחנו לא סיימנו את המאבק לגמרי, ועד שלא כל הקופים יועברו למקום מבטחים בפארק הקופים בבן שמן, אנחנו כאן. כמה קופים לדעתך נשארו שם? אנחנו יודעים שכמה מאות, לצערנו ההרבעות בחווה נמשכו, ולכן זה יכול להיות גם יותר. אין מספר שהוא לגמרי ודאי חד משמעי על פי רשומות. זה רק ממה שאנחנו עוקבים ורואים וממה שמדווח הצד השני. הבנתי, ויש איזשהו שינוי כרגע מהותי באמת שאפשר לראות, כאילו כמה קופים אמרנו שיש שם? הם לא משתחררים, אתם יכולים לדעת, יש איזשהו... תראה, כשיוצאים קופים... זאת שאלה שאני לא הבנתי את התשובה אליה. כשיוצאים קופים מהחווה לכיוון הפארק שלשם רק הם אמורים לצאת, או למקום מבטחים אחר, הכל אמור להיות מאוד מאוד מסודר, מאוד רשום, מאוד מפוקח. כשאני אומרת אמור, אז כאמור, במהלך השנים האחרונות אנחנו נאלצנו לעשות את הפיקוח, ובדרכים שלנו הצוות תחקיר עבד שעות נוספות. אבל אנחנו מקווים שאנחנו לקראת הסוף, ואנחנו שואפים לשם ועובדים על זה. כן, גם אני, האמת היא. טוב, זה בתזכורת קטנה ממה שהיה דאז, אוקיי? ממש אז, ישראל נגד חוות מזור. התחיל בצמרות העצים, במאוריציוס. קצת, אם אפשר. תודה. בלילה מגיעים הציידים ומציבים מלכודות. זו הייתה ירייה, נכון? והם קופים שחיים בטבע שם. כן, פשוט שולפים אותם ממקום המחיה הטבעי שלהם. אני לא מאמין. הרדיו כל החיות חייב לדבר על זה. אנחנו עושים את זה ברגע זה. הקופים נלקחים למחנה ריכוז, שם הם כלואים בתנאים קשים עד לשליחתם לחוות מזור בישראל.
לאחר מסע של 30 שעות, סגורים בארגזים, ללא אוכל ומים, הם מגיעים לחוות מזור. חלקם לא ישרדו את המסע. עם הגיעם לחוות מזור, הם הופכים למכשירים בבית חרושת לקופים. את תינוקות הקופים מפרידים בכוח מאמותיהם בהגיעם לגיל 10 חודשים. מכאן הם מועברים למעבדות הניסויים באירופה ובישראל. בואו נעצור את הסחר הנורא הזה. כן, בואו נעצור את הסחר הנורא הזה. זה באמת עצוב, זה באמת מקומם. זה קטע שקיבלנו ממאבק הקופים דאז. אם אני לא טועה, של האגודה, נגד ניסויים בבעלי חיים. כן, זה נשלח משם. אגב, הסרטון ממשיך עם עוד כל מיני בעלי חיים, זה ממש משהו ארוך. יש לציין שזה נורא, זה נורא שזה קורה מתחת לאף, זה נורא שבעצם מי שלא קרוב לדבר הזה ולא מכיר את כל התהליך, לא יכול באמת להבין על מה המאבק. עכשיו, בשביל להבין את המאבק הזה, ברגע שאתה שומע את הסיפור הזה, או רואה את הוידאו הזה, או שומע את הקריינות הזאת, אתה פשוט קופה במקום. נכון. ואז אתה אומר, אני חייב לעשות שינוי. ואז מגיעות, אתן מגיעות. מגיעים, אזרחים. לא, אתן הגעתן, כן. נכון? יחד עם המון אזרחים, שרוצים בעצם, הבינו את הרעיון, ומעוניינים לשנות, ובהתחלה זה לא היה כנגד חוות מזור, זה היה כנגד סחר קופים לישראל, ובעצם יצוא, אוקיי? כי זה היה המאבק. אחר כך שכבר היה איזשהו מקום קונקרטי שבו מניחים את הקופים עצמם, אחרי שזה התגלה, אז כבר כל הפנים היו מופנות למקום. עכשיו, אני אומר, אני חושב שהמאבק הוא לא כלפי איזשהו שטח טריטוריאלי מסוים או מישהו מסוים, הוא כלפי הרעיון המייאש והמיותר הזה. הוא לא כנגד איזה פרסונה, שאף אחד לא ירגיש ממורמר מהמאבק הזה, או שהוא ירגיש שתוקפים אותו. המאבק הזה הוא כנגד רעיון לא אנושי, לא נתפס, רע, שפשוט גורם עוול וכאב לא של רגע אחד, של חיים שלמים, של נשמות, קופים קטנים שלא עשו כלום, סך הכל יצאו לשחק על העץ. ואז פשוט או ירו בהם, או הרדימו אותם, או גנבו אותם, וזה מה שקרה. ועל זה, אני חושב שאין מה להוסיף על זה, אני חושב שממש אין מה להוסיף על זה, כאילו. אנחנו מיד נדבר עם נטלי, נכון? ספרי לי קצת עליה, וספרי לי קצת על מה שאתם בעצם חוויתם שם. קודם כל, נטלי ביט שחם, זה שמה המלא. יתד מאוד מאוד משמעותית במאבק הזה. אוקיי. היא בעצם ממובילי המאבק, והיא עשתה דברים גדולים ואדירים כדי שאנחנו נצליח להגיע משלב מילים לשלב מעשים. בין היתר, כמו שהזכרת קודם, היו 2 שביתות רעב, על שלי נדבר קצת אחר כך. היא שבתה רעב מול קריית הממשלה, רק כדי לעשות את הדבר הבסיסי, וזה להביא לידיעת השר עמיר פרץ. עברנו בתוך המאבק הזה מספר בעלי סמכות. עברתם כמה קדנציות. כן. מצחיק שבמאבק קצר כל כך נכון, עברו כמה קדנציות. נכון, היו בחירות מוקדמות. אוקיי, נכון. תמשיכי. והיא בעצם, השביתת רעב שלה התרכזה בלהביא לשר עמיר פרץ את הראיות שלנו, את הדברים שעשינו מתוך התחקיר על סחר שלא כדין, על סחר אכזרי שלא כדין, בניגוד לחוק. והרצון שלנו להפסיק את הפעילות האכזרית הזאת, כמו שאמרתי, הבנו שאנחנו צריכים להתבסס על דברים שהם קונקרטיים, כדי לשכנע שר ולשכנע מבקר מדינה ולשכנע יועץ משפטי, ופה נאלצנו לעשות מעשים גם מורכבים ואולי אפילו קיצוניים. אז זאת נטלי, ונטלי הלכה עם השביתה הזאת 5 ימים, עד ליום בעצם שבו עמיר פרץ הסכים לקבל את פנינו במשרד שלו, ולקבל את החומר לידיו. וכמה זמן? 5 ימים? כן. לא לאכול ולא לשתות? לא לאכול ולא לשתות. אוקיי, וזה היה איפה?
וזה היה מול קריית הממשלה בתל אביב. זה מקום חזק, כולם שובתים שם רעב, נכון? לא יודעת אם כולם שובתים רעב, אבל ניסו לפנות אותנו מדי ערב שוב ושוב, הסבירו לנו שזה מקום אסטרטגי. ניסו להביא לכם לאכול? לא, האמת היא שיועץ השר ניסה בשלב מסוים להביא. דברים טעימים? אנחנו רוצים להאמין שזה היה מתוך כוונה טובה, אבל הוא ניסו לשבור את השביתה הזאת, זה לא צלח. כשמישהו מביא לכם לאכול מהממשלה ואתם שובתות רעב, זה לא עושה לכם חשק דווקא עוד יותר לשבות? לא יודע, זה נראה לי כאילו. זה עושה אותנו עדיין נטועות במטרה. אגב, אני לא שבתתי בקריית הממשלה, אני שבתתי רעב מול בית השר גלעד ארדן בסביון, שביתת רעב של 7 ימים, שהמטרה הייתה מוצהרת לכך שהוא יעגן תקנות או יקבל החלטה לפני כינונה של ממשלה חדשה, כי היה אז בחירות מוקדמות. השביתה הזאת צלחה והשיגה מטרתה, ובאמת אחרי 7 ימים, כשהשר נתן את ההתחייבות שלו, אני קמתי ממנה והתחלתי לאכול. מה אכלת אחרי השביתה? בננה, הביאו לי בננה כדי שזה יהיה סמלי. כן, זה סמלי לגמרי למאבק הקופים, נפלא. אז אנחנו נמשיך עם שיר ומיד נחזור ונדבר עם נטלי, וכמובן נדבר על עוד איזשהו תהליך שאתם עברתם שם במהלך המאבק הזה, ולא רק מה שזה שינה אצלכם, אלא מה זה גרם לכם לשנות אצל החברה הקרובה אליכם. שזה מאוד חשוב, זה משהו שמאבקים עושים בדרך כלל לבני אדם. אני מבדיל בין אנשים לבני אדם, כי אני חושב שאנחנו נולדים אנשים ובאיזשהו שלב הופכים לבני אדם. אנחנו קונים את זה בהרבה עבודה קשה. יש כאלה שנשארים סתם אנשים. ואני מקווה מאוד שהם יהפכו להיות בני אדם מתישהו. אני לא חושב שאני בן אדם מספיק טוב, אבל ללא ספק, ליבי לכיוון הזה. אני מקווה מאוד שאני אצליח. אז עם השיר הזה, מתי בפעם האחרונה עשית משהו בשביל מישהו? האזנה נעימה, רדיו כל החיות, לי קוראים בן ארצי. אנבל זמיר איתנו כאן באולפן. מאבק הקופים. חם הרוח על כל העיר, כמו הבטחה גדולה, ויש לך עדת מעריצים, כן, שרים איתך במקהלה, טורורורו, טורורורו. מה יש לומר? כל הכרטיסים נמכרו מראש. מה יש לומר? אל תיתן לסלע לעלות לך לראש.
עכשיו בכל החיות, בן ארצי. ולא, לא הבן של שלמה. לא הבן של שלמה. אז כן, אנחנו כאן חברים וחברות רדיו כל החיות למען בעלי החיים. אנחנו כאן לא לבד, יחד איתנו אנבל זמיר, ממובילות מאבק הקופים. היי, מה שלומך אנבל? אני עכשיו מיד מעלה לשידור את ספיר אסי, אחת הזמרות המובילות, גם בתחום הטבעונות, אגב, יש לה שיר מופלא עם גירי יורובסקי. את יודעת מה? הנה, יש לנו אותה בהפקה? כן, יופי, תודה. ספיר אסי? כן. מה שלומך? אוי, שלום. יו, איזה כיף, איך תפסנו אותך, איזה מגניב. תקשיבי, אנחנו חייבים קודם כל להגיד לך תודה על השיר המגניב הזה, איזה כיף. ולפני זה, רציתי לשאול אותך, מתי את באה לאולפן? מתי אני באה לאולפן? מתי שתזמין אותי, אני אגיע. איזה בעייתית, אני מזמין אותך כל כך הרבה, את יודעת? באמת. עכשיו, בקרוב גם אני יודע שאת מופיעה בתל אביב, אז בכלל אנחנו לא נדבר על זה עדיין, כי הבטחתי שלא נדבר על זה. אישה עסוקה, זמרת, הוציאה סינגל ועכשיו היא עובדת על דיסק בכלל שלם. קליפ, מה איתו? יש? זהו, שפה אני קצת שומרת על הסודיות, אבל בקרוב וכולם ידעו. מה יש לכם, בנות? גם אנבל, כולך סודית, גם את ספיר סודית. מה עם כל הסודות האלו, באמת? כי אנחנו לא רוצות לספר הכל, אנחנו רוצות להשאיר את הצופים קצת במתח, לא? אנבל, לא מסכימה איתי? לגמרי. מתח. אני אוהב מתח. טוב, מה אני אגיד לך? אז אנחנו, בכל מקרה, אנחנו צריכים לחטוף אותך פה לאולפן, זה לא יעזור. אני רוצה להשמיע בפעם הראשונה את השיר של ספיר אסי לאנבל. וואו, איזה כבוד. איזה כבוד הוא לי לשמוע אותך. לא וואו, הו לורד. יקירה, כבוד הדדי, אני בעד. כן. עכשיו, ותישארי איתנו על הקו ספיר, מיד אחרי השיר אנחנו הולכים לדבר עוד קצת, כי אני רוצה גם את התגובה של אנבל, ובלי שום קשר, תקשיבי טוב לכל ווקל בשיר הזה, למילים של השיר, למילים של גרי בשיר. תקשיבי טוב לביצוע, תראי איך מוציאים משהו מוסרי איכותי ברמות C. וואי, אני נרגשת, יאללה. קבלי, אנחנו כאן חברים וחברות רדיו כל החיות, ספיר אסי. האזנה נעימה לכולם. איזה כיף. וחומלת. ספיר אסי. הו לורד. שערי איתנו על הקו ספיר, כן? אם בא לך להתפרץ, תפרצי חופשי. So
נאו לורד. ספיר אסי. ספיר אסי, מה שלומך? עכשיו שלומי מצוין, שאני שומעת את השיר שלי, אני כל פעם מתרגשת ממנו, זה לא... איזה יופי. ספיר יקרה, את עוצמתית ומרגשת בצורה בלתי רגילה, ותודה לך על השיר הזה. הבחורה גמרה לי פה את הטישו. תודה. ממש מדהימה. מדהימה. תודה רבה רבה רבה. נכון יצירתי, נכון מיוחד. היא קיבלה את הברכה של גרי יורובסקי, היא קיבלה חיבוק ומייל, והיא עשתה דברים מדהימים, ובאמת, האמת היא שכן, בשקט בשקט, אקטיביסטית פועלת ועושה שמות למען בעלי החיים. אגב, כשהייתי בצפון עם ספיר וטיילנו, האהבה שלה לבעלי חיים היא יצרה לי את האוטו וירדה לחבק פרה. באמת? פרה משוחררת. מתוקית. מתוקית לגמרי. בחורה כל כך טבעונית שהיא הזויה. בחורה כלבבי. מת עליה, שוגע עליה, בריא עליה. טוב, אנחנו, ספיר, נגיד לך תודה רבה. אנחנו כמובן מזמינים אותך לאולפן, ואת תגיעי, אנחנו כאן ברדיו כל החיות, מחכים לך, ואת תגיעי ויהיה שמח, נכון? ברור. שמח שסגרנו את זה. אנבל, אני ממש שמחתי לשמוע אותך, ותודה על המחמאות. תודה יקירה, והתחושה ממש הדדית. ותודה על כל מה שאת עושה. עד אחרון הכלובים. תודה לך. טוב, תודה, אנחנו ממשיכים חברים וחברות. ובן, רגע, שאתה כל כך מפרגן ואתה מקסים, והרדיו הזה פשוט בעיניי זה הדבר הכי טוב שקיים. נשמה. כי זה באמת משמיע את כל החיות, ואני לא חושבת שמישהו באמת היה חושב על זה אם לא אתה. היו צריכים להמציא אותך. אני מצטרפת לכל מילה ומחזקת כל מילה. אוי, בא לי לחבק אתכם. גם לנו. טוב, אז תהיה לנו שבת שלום מבורכת. אנחנו נבוא לקחת אותך, אין ספק, נבוא לקחת אותך לכאן לאולפן. צריך. המון אנרגיות טובות את. המון. טוב, סבבה, אז שיהיה אחלה של חיים, ואנחנו ניפגש בקרוב, ואת לא מבינה עד כמה מהר לחטוף אותך. תכף המסוק מגיע. אני מחכה. מעולה. מיד אנחנו הולכים לדבר עם נטלי, להתראות ספיר. מיד הולכים לדבר עם נטלי, ונטלי, דרך אגב, מי שלא יודע, היא שבתה רעב. היא באמת 5 ימים לא אכלה, לא שתתה, וכל זה במסגרת מאבק הקופים, מיד נדבר איתה. זה אירוני שבני אדם אזרחים צריכים לעשות כך בשביל למען בעלי החיים, ואם כבר אירוני, אז כן. היי. אלניס מוריסט. An old man turned 98. He won the lottery and died the next day. It's a black fly in your Chardonnay. It's a death row pardon, 2 minutes too late. And isn't it ironic? Don't you think? It's like rain. He read his whole damn life to take that flight, and as the plane crashed down, he thought, well, isn't this nice? And isn't it ironic? Don't you think? It's like rain on your wedding day. It's a free ride on your already paid.
when you're already late. And no smoking sign on your cigarette break. It's like 10,000 spoons when all you need is a knife. It's meeting the man of my dreams and then meeting his beautiful wife. And isn't it ironic? Don't you think? A little too... עם השיר הנפלא הזה אני רק רוצה להגיד איזושהי ידיעה שקיבלנו כרגע, חברים וחברות. ראיתי מישהו בקבוצת הוואטסאפ שלנו של רדיו כל החיות שצריך מטרנה לגורים, אז קודם כל תדעו שבאולפן שלנו יש מטרנות לגורים, אז מי שצריך מטרנה לגורים שיצור קשר עם רדיו כל החיות, אתם מוזמנים להגיע לאולפנים שלנו ולקחת מטרנות לגורים. אם מצאתם גור, עכשיו קר, חורף, יש גשם, מזג האוויר לא מאפשר לגורים לשרוד במזג האוויר הזה. אם אתם צריכים מטרנות, אתם מוזמנים ליצור קשר לרדיו ולבוא לקחת. איתנו כאן על הקו, חברים וחברות, לא תאמינו, זאת ששבתה רעב במאבק חשוב מאוד ב-2012. שלום שלום לנטלי, מה שלומך? בסדר, מה שלומך? מה שלומכם? מה העניינים? אני בסדר גמור. אני כאן עם חברה טובה שלך למאבקים, חברה טובה שלך לאג'נדה, אנבל זמיר, ואנחנו כאן בשידור חי ברדיו כל החיות. אנחנו רצינו לדבר קודם כל על התחושה, על ההרגשה, אבל קודם כל בואי תגידי שלום, מה נשמע? נטלוש, מה העניינים? ישר תקפתי אותה. בסדר, אנבלי, מה שלומך? בסדר, מי שלא מכיר, למעשה אתן הייתן ביחד במאבק ב-2012, נכון? מאבק הקופים. נכון, ולמעשה, אם אני עכשיו מדבר עם נטלי, אז אני אומר, נטלי, את שבתת רעב, נכון? כן, אני עשיתי את זה. לא מול ארדן, מול... אמיר פרץ. מול אמיר פרץ. מולו לשבות רעב זה קצת קשה. הבנתי, אוקיי. ולשבות רעב ממש במשרד הממשלה, כאילו? כן, הקמנו ממש אוהל מחוץ לקריית הממשלה. כמה אנשים היו איתך? המאבק, חברי המאבק. כמה לדעתך היו במאבק שבאמת הגיעו והיו באמת עם יד על הדופק? מבחינת פעילים הגיעו, היו מבקרים גם ברמה היומיומית, כאילו אנשים, האמת, זה מה שהיה יפה, גם לא רק הפעילים, אלא גם העוברים ושבים, שבאמת לא יכלו להישאר אדישים אל מול מה שקורה. לא ספק אי אפשר להישאר אדישים לנושא הזה, הם מבינים אותו, ואנשים היה להם עניין, אני חושב שדווקא כאן בני אדם לא באמת מבינים את ה איך אני אקרא לזה בעברית צחה, את ההשמשה, איך אני אומר שאני לוקח משהו והופך אותו למוצר? החפצה. אנשים לא מבינים את ההחפצה נגיד בפרות, הם מבינים את זה בקופים. למה? כי בקופים הם לא רואים את האינטרס הראשוני שהם מקבלים מהקופים. מה אני מקבל מהקופים? אין לי חלב, אין לי מה לאכול? לא, אז אני לא מתאים לי שיעשו החפצה בקופים. אנשים לא מבינים את ההחפצה של הקופים. את יכולה להגיד לי אם במסגרת המאבק הצלחתם גם להגיע לאנשים שבעצם אין להם מודעות לקופים בכלל? הם לא מבינים מה זה ניסויים בבעלי חיים, הם לא מבינים מה זה להוביל בעלי חיים ממקום למקום ולטרטר אותם מטריטוריה לטריטוריה, או לעקור אותם עם האמא הביולוגית שלהם. אזרחים ידעו? תראה, אני חושבת שגם מי שידע, הם לא באמת הבינו לעומק את המשמעויות. מה זה, כמו שאתה אומר, להפריד תינוק מאמא. כן. זה הדבר של, אוקיי, נכון, זה אכזרי, שולחים אותם לניסויים, אבל הם לא באמת הבינו את המשמעויות של, כמו שאמרתי, לחטוף תינוק לאמא, או מה זה להתמודד עם הזוועות של ניסויים, שאני לא יכולה אפילו לדמיין. על זה אני אוסיף קצת אני לא רוצה לגעת יותר מדי, כי זה לא נושא השיחה, ובטח לא נושא התוכנית, אבל אם אני כן רוצה לדבר על ניסויים בבעלי חיים, אני קיבלתי איזשהו סרטון מבחור מחוץ לארץ, שהוא כביכול מדען, שהוא סוטה מהדרך, והוא לא מעוניין לעבוד בזה, כי זה דוחה אותו. והוא שלח לי בעצם קריטת קרקפת של קוף חי שהוא נשאר בחיים על מנת שיהיה לו דלקת ובקטריות בקליפת המוח, ואז על זה הם רוצים לעשות בעצם ניסוי שיצליח לטפל בטיפול בקטריאלי באיברים פנימיים. משהו מעניין מאוד. אבל אני אומר כאילו עם כל הכבוד יש פה קורבן והקורבן סובל, ואני חושב לא יודע, זה לא מתאים. כאילו זה לא מתאים. אז כשראיתי את הסרטון הזה אז אמרתי
וואו, כי באמת, כי לא ראיתי רק את הכריתת קרקפת, ראיתי את כל החיים בשבועיים האלה, שהוא בלי הראש, איך הוא חי, ומגרד לו, וכואב לו, ואתה רואה את זה בפנים, אתה רואה את זה בפנים. כמה קופים היית צריכה לראות, או כמה סרטונים היית צריכה לראות, נטלי, כדי להגיע למצב שאת אומרת, די, אני כאילו נמצאת במצב נפשי קשה כבר, כי אני רוצה להגן על הקטנטנים האלו, אני מגיעה עכשיו ושובתת רעב באוהל מול הכנסת. זהו, מוזר שאתה מעלה את זה, קשה לי להגיד מצחיק אחרי התיאורים האלה, אבל באמת אחת הסיבות שהתחלתי עם כל המאבק הזה זה, תראה, בגיל 14 הייתי צמחונית, ואתה יודע, חלק מזה זה באמת היה באמת להבין מה עומד מאחורי דברים. כן. וגם חלק מתעשיית באמת ניסויים בבעלי חיים. נכון. ואני לא אשכח שראיתי איזה סרטון מזעזע, באמת מזעזע, ופשוט אני זוכרת את עצמי פשוט בוכה בהיסטריה על מול המחשב ולא מסוגלת כאילו להתמודד. ואתה יודע, אני רואה באמת, אחרי זה אתה ממשיך לגלות את הדף, ואז אתה גם רואה באיזה משפט שחצי נאמר, חצי לא, שבמושב מזור בישראל באמת יש חווה שמייצאת קופים לניסויים בבעלי חיים. באותו רגע אני חושבת שכל מה שהיה בי כאדם, כישראלית, פשוט התבייש ברמות באמת שחסרות מילים. ותשמע, 15 שנה אחר כך הגעתי למאבק שהגעתי. וכמה שזה יישמע, אתה יודע, אולי קצת קיצוני להגיד, אבל סרטון אחד זה כל מה שהייתי צריכה. כאילו, לא... כן, כן, על זה פני הדברים. אני אומר גם, למה אני אומר על זה פני הדברים? גם אפשר לראות את גר הקובייה, שהוא מדבר על לא לאכול בעלי חיים, ובטח לא לצרוך ולא לעשות החפצה בשום יצור חיים. באנזימים נושמים, מרגישים וחיים, אני יודע. לא לעשות החפצה במישהו אחר, שהוא יכול לחוש את זה. אז באמת, כמו שרואים שאת גר הקובייה פועל, והוא פועל, אנשים בעצם יוצאים משם עם חומר למחשבה, ואני אומר שבאמת אנשים מקבלים את האינפורמציה ובאמת רואים את התמונות ופוגשים את הקופים חיים שלבים של רווחה עכשיו ביער בן שמן, יכולים להבין באמת על מה המאבק הזה היה. זה היה מאבק מאוד ממושך, נכון? כן, זה היה... היה הרבה רגעים של חושך, של רעידות בערכיים, של רגע, אנחנו מניחים לזה, אנחנו לא יכולות להחזיק את זה. אני שואל מתחושות של מאבקים שאני ניסיתי לעשות, ואני מנסה לעשות, כי בכל מאבק יש איזשהו אחד... מאבק מהשורש של המילה אבק. אנחנו רוצים בעצם לשחרר, לנקות את האבק המיותר מהדבר הנקי והנכון. נכון? רוצים לנקות את הלכלוך. אנחנו נאבקים בשביל להיאבק את הכל, לנקות, להזיז את הטשטוש. עכשיו, המאבק הזה בעצם הוא לוקח זמן, הוא גם לפעמים הוא לא נעים. אתה חווה ממש חוויה נפשית. רציתי לדעת באמת, נטלי, עכשיו אני לוקח אותך למקומות שהם בעבר אמנם, אבל... באיזשהו מקום כשאת מחליטה לשבות רעב את נהיית איזושהי לוחמת אור ואנשים מסתכלים עלייך ומצפים ממך ולא ראיתי את השם שלך בכותרות ולא ראיתי אגו ולא ראיתי אותך מחפשת ומטבע הדברים זה קרה, אנשים נאספו סביבכם ואיתכם אני חייב לציין, ונאבקו במטרה הזאת, כי המטרה מקדשת את כל האמצעים. ובעצם הצלחתם להעביר לציבור רחב על המאבק את המטרה, ואני מבין שהמאבק למרות שהוא צלח, עדיין בין השורות, זה לא משנה אם זאת חוות מזור, או אם זאת חווה אחרת, או שמורה כזו, זה לא משנה. עצם זה שאם עדיין יכול להיות סברה שיוצאים מישראל קופים למטרות כאלה ואחרות, שהן לא מטרות הערצה, אהבה, חיבוק וחמלה, אז אני שואל, למה? כאילו, אם אני עדיין יכול למכור בעלי חיים בישראל, אז אולי צריך להיות פיקוח טיפה. מה אנחנו יכולים לבקש בעצם עכשיו, נטלי? תראה, קודם כל, כמו שאתה אומר, זה פיקוח הרבה יותר הדוק. זה שקיפות של הדברים, זה לא רק לפקח, זה באמת שהמידע... בדיוק דיברנו על זה, אני ואנבל, ששקיפות אפשר למצוא ביער בן שמן, בעניין הקופים. זה כן, תשמע, קודם כל באמת, יער בן שמן עושה עבודה מדהימה. הוא בית חם, הוא בית אוהב לקופים, כן, זה המקום הנכון כביכול, לפחות בשבילם להיות בו. זה קופים, יש להזכיר, שנולדו בשבי, כביכול, בוא נקרא לחיה בשמה, הם נולדו בשבי, כביכול, לכאורה, למטרות סחר, ועברו למקלט.
מה שעבר, הקופים שעברו עד עכשיו אלו ילידי הטבע, ואנחנו כולנו תקווה, שאיפה ועבודה על זה. שגם ילידי הארץ. שגם ילידי השבי, שעכשיו כלואים עדיין בכלובים בחזקת חברת שמורת הקופים, יועברו לפארק. אנחנו מצפים בקטע הזה שזה יזורז ככל האפשר. ואם המדינה הייתה נותנת, נגיד, קרקע נכונה לפארק הקופים ביער בן שמן, עם שיתוף יער בן שמן, אנחנו בעד כל שיתוף פעולה שהיה מוביל למקום מבטחים רלוונטי. הבנתי. אני בטוחה שאם באמת המדינה הייתה גם עושה את זה, יער בן שמן היה מוכן לקלוט. יכול להיות שאולי פארק הקופים צריך את היד של המדינה בשביל לעשות את המהלך הזה. אתם חושבות כמוני? זה בטוח, כי אין מה לעשות. אז בבקשה, אנחנו נבקש עכשיו כאן ביחד ממדינת ישראל ומשר להגנת הסביבה, מכל הלב, מכל הצוות, מרדיו כל החיות, ואולי אפילו אני יכול להגיד מיער בן שמן, מכל המתנדבים ומכל האנשים שנמצאים שם, אני יכול אולי להגיד בשמם. בואו תיתנו יד לפארק הקופים, תיתנו לו יד, תעזרו לו לעבור למקום בטוח, מקום טוב, מקום שהוא יכול להכיל את הקופים ולדאוג להם, והמקום הנכון והבטוח ביותר למנקיס הקטנים האלו זה פארק הקופים ביער בן שמן. ולא בשום חווה. ולא בשום חווה ולא תחת שום חברה אחרת, כשיש כזה מקום שכבר פועל ויציב והוכיח את עצמו לאורך שנים. בוודאי. ואם אפשר מילה אחת לגבי תמר. לא, את לא יכולה מילה אחת. את רוצה 2 מילים. אז ב2 מילים. בבקשה. תמר היא משקמת בינלאומית. וכשמה כן היא משקמת בינלאומית. אנשים מחול מתייעצים אותה, שמורות מחול מתייעצים איתה אנחנו נדבר עם תמר? ננסה להשיג אותה. אני גם צריך לדבר איתה ברמה האישית, אני חייב שיקום אחרי כל מה שגיליתי כאן בתחקיר, ובכלל כל מה שגיליתי בכלל על מה שקורה לבעלי חיים ב-2016, שזה קצת מצחיק. נראה לי, כאילו, את יודעת, אני בדיוק דיברתי עם אנבל, את יודעת, נטלי, וסיפרתי לה שהיום בבוקר הייתי בקופת חולים. לעשות איזשהו, לקבוע תור לאולטרסאונד, לעצמי. ושם בקופת החולים בעצם אני מדבר עם איזה מישהי, ואני מסביר לה למה לא להרוג חיות ולמה לא לאכול חיות, ואז יצא לי איזה משפט קצת תמוה, לא תמוה דווקא, קצת דבילי אבל. אמרתי לה, איך אמרתי את זה? אמרתי לה, לא קצת עצוב שאני צריך להסביר לך למה לא לאכול חיות חתוכות, קפואות ומתות? ואז היא כזה מסתכלת עליי ואומרת לי, וואלה, אתה צודק. פה הבנו שנינו, שתכלס, נראה לי שבני האדם הם בתנועת נפש שכן להבין את העניין. אנחנו פוגשים כל יום אנשים שמבינים עד כמה ערך של חמלה, נטלי, וערך של ממש מימוש של זכויות למען חיים של אחר, הם נהיים פה משהו ערכי וחשוב. אני חושב שהמאבק שלכם גם הצליח להכניס לתודעה המון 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 אמפתיה לבעלי חיים, בלי שום קשר לקופים עצמם. אני חושב שהמאבק הזה הביא לתודעה שיש באמת כאילו, יכול מאוד להיות שהטלפון שאני משתמש בו, התרופה שאני לוקח, פגעה בשושלת מאוד גדולה של משפחה של קופים. ואני לא ידעתי מזה אף פעם. הידיעה הזאת מסכנת. ואני חושב שחשפתם כאן משהו שהוא במהלך 5 שנים האלו, שהיה צריך לצאת לתודעה. יש לציין שהמון המון פעילים ופעילות במאבק שלכם באיזשהו שלב נפלו בדרך. באמת, לא הצליחו להחזיק את זה. אני עשיתי את התחקיר שלי קצת, כי גם אני הייתי צריך לבוא עם שיעורי בית, וקראתי מתי שנכנס חוק ומשפט מתחיל בעיה, מתחיל בלגן. מתי שהבירוקרטיה, יש דברים שאין מקום לבירוקרטיה בהם. במיוחד שמדובר על הצלת חיים. נכון. יש מקומות שבירוקרטיה היא לא המקום. סליחה. יש לפנים משורת הדין. ואני חושב אני ממש מצטער, ואני מבקש סליחה ממכם שחיכיתם 4 שנים עד שההחלטה הזאת בעצם צלחה. באמת, אני מצטער בשם ממשלת ישראל, וממשלת משרד להגנת הסביבה, בממשלת השירותים הווטרינריים. אני רוצה לבקש סליחה בשמם, ממכם, בסדר? סליחה שהייתם צריכות לשבות רעב, סליחה שהייתם הולכות לישון בלילה עם צווחות וקולות של קופים בוכים. סליחה שהתמונות, שכל פעם שהייתם רואים איזשהו מכה, הייתם ישר נזכרות במראות הקשים, סליחה. סליחה שאני מתרגש כל כך ואני כמעט בוכה ולא מצליח לדבר. אני חייבת רגע לומר על זה משהו, כי אני באמת מתרגשת כמעט עד דמעות. המאבק הזה היה מאבק שכמה ששמרנו אותו ענייני כדי להצליח, הוא היה מאוד מאוד רגשי, ונטלי
וראש צוות התחקיר של הפרשה הזאת, שזאת חנה ברבנל, ובני שלזינגר, ורבים וטובים, יעלומים, איריס בג'רנו, יעל קרמלי, אנשים שליוו את הדבר הזה והיו חלק מהדבר הזה. הפכנו להיות משפחה. הכאב היה כל כך קשה, ועל הדעת שאתה עושה את הברור מאליו, ושהאמת פרוסה, ושחייבים לעשות עם זה משהו, ואתה נתקל בקירות בטון, קירות בטון של אותם אנשים שיכולים היו לפעול, ויכולים היו להחליט, ויכולים היו לעשות את המעשה הרבה לפני. אלו היו הרבה שלבי ייאוש, והרבה שלבי משבר, ותמיד ידענו לקום, לזקוף ראש, לתת יד, ולהמשיך הלאה, עד למטרה. ואני חושבת שבקטע הזה, אולי נטלוש, אני מקווה שאני ככה, את יודעת, את פה, אני לא צריכה לדבר בשמך, שבעצם כוחנו היה ביכולת לחזק במקומות הקשים האלו, כי היו באמת רגעים שהם היו חושך גדול. זה נכון, תשמע, איך אני אומרת, זה התחיל ממאבק של אנשים זרים שלאורך הדרך הפכו למשפחה, ואנשים שילוו אחד את השני גם כל החיים האלה. בדיוק מהסיבות האלה של היינו חייבים להיות שם אחד בשביל השני, כי אם לא היינו מסוגלים. זה לא קל. לגמרי. אז מעבר לעובדה שבאמת הרווחנו את החיים של הקופים האלה, הרווחנו פה באמת גם אנשים מאוד, שנקשרנו אליהם מאוד חזק, שזה ברית חיים. יפה. פשוט ככה. לא רציתם באיזשהו שלב לקחת איזה קוף הביתה? אתה יודע, לא סיפרתי. עדיף בבית מאשר שם. אנחנו פה עוד מעט קרוב לשעה בשידור, ולא נגענו בזה שחדרנו לראשונה מאז שהחווה בכלל קיימת לתוך חוות מזור. עשינו פעולה ישירה בתוך החווה. מתי זה היה? כדי לגייס ראיות להברחות קופים. מתי זה היה? זה היה במאי 2014. מה הצלחתם לגייס אז? הצלחנו לגייס והצלחנו להביא משטרה לשם בגלל שהיינו בתוך המקום. הופעלה כלפינו אלימות מאוד קשה, ואחת הפעילות, איריס נחלאה, קלעו אותה בתוך כלוב קופים. איריס בג'רנו? איריס בג'רנו, כן. אוקיי. ואני ונטלי וחן ובני היינו שם. איריס בג'רנו הייתה בכלוב של קופים? כן. איך היא התמודדה עם זה? איך התמודדנו כולנו עם האלימות שהייתה שם? אני צריך לשאול אותה, באמת. אני מכיר אותה, אני לא מבין איך אפשר, זה לא קשה? זה ממש שריטה נפשית אחר כך. לראות קופים, כאילו, זה גם כלבים שאתה רואה בכלוב, אבל כשאתה רואה קופים, נמצאים בתוך כלוב, והם בתוך כלובים קטנים, אני ראיתי. הם בתוך כלובים צפופים. עם הרבה ביחד. אבל אני רוצה רגע למקד אותנו. הרעיון הוא שנכנסנו לשם, הרי זה ידוע, חלק מהתחקיר שלנו חשף, הטסות סתר של קופים בין השנים 2010, 2011, 2012, הטסות שהוסתרו מהציבור, הוסתרו מעיתונאים, הוסתרו מבעלי סמכות. וכשחשפנו את זה וחשבנו שכאן הגיע העניין לקיצו, בעצם התברר לנו שגם בשנת 2013-2014 החווה ניסתה להעתיק את כל בעצם תחולתה. כן, לחוות קופים בחול, כי הם ידעו שהתקנה שעומדת להיכנס לתוקף עומדת לסגור עליהם את העסק. אז הם רצו למכור מהר את הכל? הם רצו מהר להעביר, למכור, לעשות הכל. ואנחנו פשוט היינו, כמו שאמרתי קודם, במעקב על הדבר הזה. וביום החדירה לחווה, אנחנו נכנסנו לשם והצלחנו דרך החדירה הזאת לעשות את השאיפה הגדולה שלנו, להביא משטרה לתוך החווה, שישמשו עבורנו עדים, כי אנחנו הרי הזויים. אנחנו לא יודעים על מה אנחנו מדברים, אנחנו מוכפשים מכל עבר, ככה זה כשאתה עושה תחקיר. ובעצם אנחנו מדברים כאן על העניין הקשה, הזכרת קודם עניין של כליאה, והופעלה באמת אלימות וזה, אבל היינו כל כך חדורי מטרה, למרות שזה היה העניין של חדירה ישירה מסוכנת. אני רוצה לחזור לאלימות, איזה אלימות הייתה מופנית כלפי הפעילים? קודם כל, אם זה באמת הכלייה בכלוב, אם זה כלפיי שהייתי צריכה סגרו אותה בכלוב את איריס? אני לא הבנתי את זה עד עכשיו. סגרו אותה בכלוב? אני מסבירה לך, היא נכלאה בתוך כלוב. היא נכלאה בתוך כלוב? הופעלו על נטלי ועל חן. נעלו אותה בכלוב? כן. הבעלים שהיו שם? העובדים. כן, העובדים, אוקיי. הופעלו זרנוקי מים, שפריצרים מטורפים שהעיפו את נטלי באוויר. בני שם התעלף, היה צריך לפנות אותו לבית חולים. חנה ברבנל, שהיא באה לשם לתעד היא הראש צוות תחקיר שלנו, שם גם כן חטפה מכל עבר. בשלב מסוים, אני נאלצתי להתחבא, ואתה רואה את העובד מפזר הוראות לתאילנדים המסכנים, שגם כשהם ראו אותי, הם לא הסגירו אותי. הייתי שם, תיעדתי מאחורי איזה עץ, כי הם חששו. בעצם ממה יקרה פה. כמובן שהגענו לתחנת המשטרה, זה סיפור ארוך, נעשה אותו קצר. המיקוד הוא שנאלצנו לעבור דברים כל כך לא הגיוניים. מה הבעיה היה
מה הייתה הבעיה? להביא את האיש האמון על הנושא מאגף האכיפה והפיקוח, זה מה שביקשנו כל הזמן, לבוא לעשות את העבודה שלו, לפקח על החווה, להכניס, לספור, לוודא שלא מוברחים קופים, לוודא שהקופים מוחזקים כמו שצריך. מה הייתה הבעיה? הוא היה מקבל משכורת בזמן שהוא לא היה שם? סביר להניח. אותו האיש הממונה שלא היה שם. בטח. ראש אגף האכיפה והפיקוח, אני לא רוצה להיכנס לשמות, ברשות הטבע והגנים, הם היו אמורים לעשות את זה. לצערנו, לאורך שנות החובה לא נעשו הדברים האלה בצורה מוסדרת, ואנחנו בתור אזרחים פשוטים נאלצנו לעשות את העבודה. אז עכשיו את אומרת לי בעצם, נטלי, גם את איתנו בשיחה, כשיש קופים שנשארו בחווה, והם צריכים לעבור למקום של קופים, שבו יכולים לחיות, ולא לעולם, לעולם, לעולם לא להימחר. אלא להישאר שם לחיות חיים שלווים ושקטים אחרי כל מה שהם עברו. למעשה. זו השאיפה, באמת לראות את כל הקופים מועברים לפארק הקופים בבן שמן, וזוכים לשיקום ולחיים שהם היו אמורים להיוולד עליהם. אמת. כן. פשוט ככה. ועל זה פני הדברים על כל בעלי החיים, אין ספק, כי המאבק הזה הוא מאבק שהוא מצליח לשנות, ואני מקווה אינשאללה שהוא גם ישנה לפרות, והוא ישנה לעופות המשקים ולטלאים המסכנים, ובאמת כאילו שדי, מספיק, כאילו בעלי חיים, תעזבו אותם, הם לא אוכל. אני אופטימית, השינוי פה, לאט לאט, אבל דברים קורים. את יודעת, כאילו, לעשות ניסוי בחיות זה דבר נורא והיום, ובאמת, כמו שאני אומר, גם קרקסים, גם פינות ליטוף, כל דבר שמחפיץ מישהו אחר, זה רע מאוד, וזה לא ייקח לשום מקום טוב, ואין ספק שאם היינו אולי לא עושים ניסויים בבעלי חיים, יכול מאוד להיות שהיינו מפתחים את הירק ואת הצמחייה, והיינו היום בריאים וחזקים וחסונים. עשינו איזושהי טעות קרטלית בדרך, פנאטית, ברמה האנושית. האגו גבר על השכל הישר, ולצערי הרב, במקום לרפא ולעזור ולעשות טוב לכדור הזה, אנחנו למעשה נולדנו לתוך איזושהי אבולוציה אחרת, והיא רצון שנצליח לשנות. את יודעת, באמת נטלי, היום בדיוק אני אמרתי לאנבל שנסעתי ברכב והסתכלתי על העולם ואמרתי לעצמי, אני זוכרת איך אמרתי לך את זה? כאילו, מה אני עושה פה? בעולם הזה, לא, חס ושלום, אני לא אומר שכאילו, אבל אני שאלתי, מה אני עושה פה בעולם הזה? כל כך לא מתאים לי ברמת האנושיות, כאילו, ואני אומר, הרבה טבעונים בטח חשים את זה, הרבה מובילי מאבק בטח מרגישים את זה, נכון? הרבה פעילים מרגישים את זה בטוח, הרבה אנשים שיש להם חמלה לדעתי, מסתכלים ימינה שמאלה ואומרים, היי, אז קודם כל נעים להכיר, עכשיו אני יודע שיש אותך, ואני יודע שיש את אנבל, אז הנה אני כבר לא לבד. ואני יודע שיש את איריס, ואני יודע שיש את הרבה אנשים. בני, ודודי בן אדרת, ואת נירית גולדשטיין, ואת כל הטובים. יש כל כך הרבה אנשים, אוקיי? באמת, כל כך הרבה אנשים. ואני מוקף באנשים שאוהבים בעלי חיים, ובאמת, נתתם לי תקווה איפשהו. אני חייב להגיד את זה. איזה יופי. באמת, נתתם תקווה, ואני מקווה שלא נצטרך לשבות רעב, ופשוט להגיד את הדברים בצורה הגיונית, ויהיה אוזן הגיונית שיכולה לשמוע באמת ולשנות. טוב, אני אגיד תודה רבה. תודה רבה לך, נטלי. אנחנו רוצים להוסיף עוד משהו? נטלוש? כמו שאמרת, מחכים לראות את כל הכלובים משתחררים, של כולם. נכון. אמן. אוקיי. בנימה אופטימית זו. בנימה אופטימית זו. אנבל, נוסיף עוד משהו? נראה לי שנאמר. נאמר כבר הכל? כן. נאמר כבר הכל. תודה נטלי. אז במקרה, ממש במקרה, אתם לא ידעתם מזה, אבל זה השיר הבא. נאמר כבר הכל. תודה רבה לכן בנות, ויהי רצון באמת שנצליח לגרום לשנה של אהבה, שנה של בריאות, חמלה, שחרור לבעלי החיים, ועל כך שחרור לנו בני אדם. תודה לך. אמן. תודה. תודה. אין לי מה להוסיף לזה, פשוט לא יכול. הלילות ארוכים והפחד, לא תדעי לעולם איך בכיתי כמו ילד, לא תרגישי דבר, תשכחי את הדרך לך.
לא יכול. הלילות ארוכים והפחד, לא תדעי לעולם איך בכיתי כמו ילד. לא תרגישי דבר, תשכחי את הדרך לך. כי הזמן הולך ותם, לא נושם ולא נרדם, לא חולם ולא זה, רק שם. לרדיו כל החיות ניתן להאזין גם באתר ויגן פרנדלי www.vegan-friendly.co.il. נו, הסימן עם התות. כן, כן, הסימן עם התות ויגן פרנדלי. אתם יכולים להיכנס שם, לשמוע את הרדיו שלנו, רדיו כל החיות למען בעלי החיים. איתנו כאן באולפן אנבלה זמיר, מהמובילות במאבק נגד סחר בקופים בישראל, ברמה הכללית, ובכלל גם ייצוא של קופים. אנחנו במאבק כזה שנערך מ-2012 עד 2015, בו בעצם החוק הזה בעצם יצא, והמאבק צלח. עם זה אני רוצה בעצם לבקש ממך, אנבל, שתכווני את כל כלל המאזינים שלנו לאתר, או לדף הפייסבוק שלכם, בו המאבק מתנהל, אז זה המקום וזה הזמן באמת לעשות את זה, וגם להגיד תודה להרבה הרבה הרבה אנשים שהם חשובים ונושמים את זה יום יום. נכון, נכון. אז קודם כל באמת אני רוצה להגיד תודה לכל כך הרבה פעילים שתמכו והיו ונתנו והתנדבו ועבדו לאורך כל הדרך במאבק הזה. לארגונים גם, לזכויות בעלי חיים, וכמובן לצוות מאבק הקופים ולצוות התחקיר, לראש בעצם צוות התחקיר שלנו לחנה ברבנל, ולבני שלזינגר הנהדר, שהוא ליווה אותנו כיועץ אסטרטגי, ולנטלי שעכשיו שמענו אותה, ולאיריס בג'רנו, ויעל קרמלי, ודודי בן אדרת ונירית גולדשטיין, שהיו ממייסדי המאבק, ולעוד רבים וטובים שבטח, אולי אני שוכחת את שמם בסליחה מראש. תודה אדירה לתמר פרדמן, שהיא בעצם מנהלת מקלט הקופים ביער הקופים בבן שמן. אנחנו מקווים שכל הקופים יועברו אלייך ולטיפולך ולטיפול הצוות המסור והמקסים. תודה אדירה לעדי גיל, המיליונר האמריקאי שפדה את הקופים ובכך הציל אותם בעצם מסחר רגע לפני שעמדו להישלח לפני כניסת התקנות לתוקף. אני מזמינה את כולם גם להתעדכן בפרטים בדף מאבק הקופים בישראל. המאבק אומנם כמעט הסתיים לחלוטין, אבל אנחנו עדיין שם ערים ובועטים. חשוב. נכון. זה ברגע יכול לקרות בדיוק. ההפך. צריך להבין את זה, אוקיי? יד לא על הדופק, בום, 500 רפתות. יד לא על הדופק, בום, 800 קופים. אנחנו מאוד ערניים ואחראיים בעניין הזה. וכמובן להזמין את כל המאזינים שבוודאי רוצים את טובת הקופים, להצטרף לדף הפייסבוק מתגייסים לשיקום קופי חוות מזור בפארק הקופים בבן שמן. הקופים ישמחו לצעצועים ולהרבה תמיכה. יפה. ושם אנחנו מעדכנים גם בשיקום שלהם. אולי ניסע לשם מחר. אני ואת. באהבה. יאללה. ובשמחה. סגור. בסדר? באמת, קומפלט, אמיתי. לא לשידור, סגור. אמיתי. כן, מחר הנימה אנחנו שם. האופטימית הזאת, איתה אני רוצה לסיים. יפה, אנחנו הולכים לשם מחר. יאללה. סגור, זה הכל. יפה, סגרתי את הפינה הזאת. טוב, אנחנו נמשיך. אני רוצה להקדיש לך שיר של זמרת שאני אוהב, וקלטו את זה כבר. אלניס מוריסט, אני רוצה להקדיש לך את השיר Thank You. וואי, תודה. עם זה נסיים. תודה רבה לכולם, חברים וחברות רדיו כל החיות למען בעלי החיים. אתם מוזמנים להאזין לנו, ובואו נשחרר את כל הכלובים. תודה לך, תודה. לי תודה, תודה. תודה רבה. Thank you. How about getting off of these antibiotics? How about stopping eating when I am full of? How about them transparent dangling carrots? How about that ever-elusive cutout? Thank you, India.
מוכנה לחיות במדינה בלי חמלה? מוכן לחיות במדינה חולה? מדינה שמוחקת בני אדם? במדינה שפוגעת בחלשים יותר ויותר? רדיו כל החיות לוקח חלק במאבק במשלוחים החיים. עזרו לנו לעצור את הצער שנגרם לאלפי עגלים וטלאים מדי יום. הצטרפו כבר עכשיו לדף הפייסבוק ישראל נגד משלוחים חיים, וייצרו את המשלוחים החיים. מוגש באהבה מרדיו כל החיות. אתם מאזינים לרדיו כל החיות. כל החיות, כי הגיע הזמן לשנות.